מוצרי החלב המפוקחים עולים, אמנם לא בשיעור חד כמו שרצו במועצת החלב, אבל עדיין עולים, ולא רק הם, יכול להיות שגם מחירי המוצרים הלא מפוקחים יעלו עכשיו, כי הם לא מרוצים מספיק מהעלייה הזאת. בקיצור, נשלם יותר. מירב קריסטל יצא הבוקר לאחד מהמרכולים, שלום מירב. שלום, שלום, מה שלומך? בסדר גמור, למרות שעכשיו שאני רואה שהמחירים עולים, ואני כבר שומעת שתנובה, שטראוס וכולי, רומזים לנו מרב שהם מתכוונים לעלות גם את מחירי המוצרים הלא מפוקחים, אולי שלומנו קצת פחות טוב. כן, נכון, הכל מתייקר בסופר, וכאן זה גם התייקרות בחסות המדינה. אני חייבת להגיד שלגבי המוצרים המפוקחים, כשמחירי התשומות יורדים, אנחנו דיברנו על חיטה שהתייקרה מאוד בגלל הלחימה באוקראינה, אבל כשמחירי החיטה יורדים, באיזשהו שלב זה גם משפיע על מחירי המוצרים המפוקחים, והמחירים האלה גם יורדים. בניגוד למוצרים אחרים בסופר שרק עולים, זאת אומרת, אני מעולם לא ראיתי מוצר חלב שהתייקר, שהוא לא מפוקח, ואז פתאום הוא מוזל. אז נגיד את זה לזכות המדינה, אבל כן, המוצרים פה מתייקרים, יש לנו פה למשל שמנת מתוקה שתתייקר ב-30 אגורות. אגב, זה לא התייקרויות רציניות מאוד, זה ברמת ה-30-20 אגורות למוצר, לפעמים מוצר במעדניה כמו גבינת עמק או גבינת גלבוע זה יותר, כי זה מוצר שנמכר בקילו, אבל גם 20-30 אגורות בסופו של דבר זה מתווסף לסל וכואב לנו בכיס. אגב, אני יכולה לדבר על מוצר אחד שהוא כבר לא בפיקוח, יש פה מוצר ששמו חמאה, שיצא מפיקוח המדינה והגיע יבוא, ומה שאני רואה כאן מאוד מעניין, כל היבוא יקר בהרבה מהמוצר הישראלי שעוד נמכר במחיר של הפיקוח, אז וגם הוא בטח יתייקר. מירב, אנחנו תכף נדבר עם מנכ"ל, יבוא להוריד מחיר. זה מדהים, תכף נדבר עם מנכ"ל משרד הכלכלה, ונשאל אותו גם על האירוע הזה, שהיבוא, אם היבוא מתנהל בצורה הזאת, לא פותר שום דבר. אז הם מדברים איתנו על הרפורמות, שאמורות כל רגע להיכנס לתוקף ולהוריד פה מחירים. זה לא קורה, גם היבוא לא מצליח פה להוריד את המחירים, כי זה לא יבוא אמיתי. היבוא הזה של החמאה למשל הוא בלי מכס, ואת יכולה לראות פה, יש פה חמאה מפינלנד, טעימה מאוד, עולה 11.60 משהו כזה, ולעומת זאת החמאה הישראלית שעדיין נמכרת במחיר הפיקוח בגלל שבתנובה חוששים, היא נמכרת ב7.5 שקלים, משהו כזה. זאת אומרת, יש הבדלים בין החמאה היקרה המיובאת, כי זה מיובא בגלל שיש לזה כל מיני רכיבים, וזה הם כל מיני מוצאים תרוצים, אבל רוב היבואנים בוחרים לייבא את המוצרים היקרים יותר. כן. אז היבוא הזה לא פתר פה שום דבר. כן. הוא פתר אולי מחסור, זה כן. כן, סליחה, הוא פתר מחסור בחמאה. מחסור אין בחמאה, נכון. לחשוב שלפני שנתיים אנשים פה לא הצליחו לעשות עוגות, זה מדהים. טוב, מירב, אז כאמור עוד מעט נדבר על הנושא הזה גם עם דוקטור רון מלכה, מנכ"ל משרד הכלכלה, וכמובן אי אפשר לא לדבר הבוקר הזה גם על סנפרוסט. תראי, אני חייבת לשאול אותך. כי פתאום, נכון, המקרים הראשונים היו מאוד חמורים, נחש, עכבר וכולי, ואחר כך התחילו להתגלות כל מיני מקרים שאנשים נזכרו שהיה להם מקרה לפני כך וכך זמן. זה לא משהו שקורה גם ככה, לא משהו ספציפי לסנפרוסט ולא משהו ספציפי לתקופה הזאת? ברור. קודם כל, יש בעיה בבקרת איכות בסנפרוסט חד משמעית. כי אתה יודע שזה מוצר מהשדה, וזה לא חסה טריה, את יודעת, לפעמים את מוצאת בחסה איזה זחל, כן. ואתה אומר, טוב, זה מוצר שהוא טרי. כאן זה מוצר ארוז, מוקפא, הוא עובר מפעל, מישהו מעביר אותו מיון ידני, מישהו מעביר אותו מיון ממוחשב, יש עין אופטית שאמורה לזהות את הדברים האלה, גם שבלול, שאת אומרת, טוב, זה משהו שיש בירקות, המערכת צריכה לזהות את זה, אז יש חד משמעית בעיה. גם עם כל התירוצים האלה, הם לא, זה סיבות לגיטימיות, השדה מלא בכל מיני יצורים, אבל עדיין אתה צריך לסנן את זה. דבר שני, ברור שזה לא רק אצל סנפרוסט, אני בטוחה שאם נחפש נמצא בעוד מוצרים מהשדה, חד משמעית, יש בעיה בישראל שקצת מזלזלים בצרכנים. זאת אומרת, לא מנקים את המוצרים מספיק טוב, ויש גם עניין של כשרות. בסופו של דבר, הרבה ישראלים שומרים על כשרות, אז מה? פתאום יהיו חלזונות, נחשים, עניינים, כאילו, מה קורה כאן? הם צריכים לשמור על המוצרים. אז זה לא איזה עליהום על סנפרוסט, אלא זה, אני חושבת שזה הציף איזו תופעה. אני, יצא לי הרבה פעמים למצוא כל מיני יצורים בכל מיני, אפילו בשימורי ירקות. לא בהכרח פניתי לחברה, כי אמרתי, טוב, זה ירק, אבל וואלה, אם יש איזו חתיכה של נחש, המערכת במפעל צריכה לגלות את זה. ואני אגיד עוד משהו שהוא מעניין. עבר כאן, לדעתי, המנהל של הסופר, הספציפי הזה, ושאלתי אותו, קונים סנפרוסט? מה הוא אמר לי, את חושבת? שכן. הוא אמר שכן, כן. ברור שכן. קונים, לא הפסיקו לקנות.
זאת אומרת, הישראלים אוהבים את המותג, לא מעניין אותם נחש, שחבר, הרבה אומרים נגעל, אבל ממשיכים לקנות. אנחנו נראה את זה כמובן, אנחנו נבדוק את הנתונים בקופות, כן. מתחושות אי אפשר להסיק כן. מסקנות, אוקיי. אבל לא ימנע ממך לקנות. מה שחייבים לקנות, חייבים. חייבים, לא, אין ברירה. דברים שבסיסיים הרי. גבינות זה משהו בסיסי, זה לא משהו אקסטרה, מיוחד, אז זה בסיסי סך הכל. מה לגבי סנפרוס? שמעת על כל המקרים? כן, כן, זה כבר זהו. אתמול כבר לא רציתי לקנות ולא נגעתי, ו... אבל כמו כל הדברים, זה הרי ילך ויתפוגג ונשכח, ו... אבל כן. זה גרם לך איזושהי אברסיה. כן, זה כן. גרם לי לרתיעה, ואתמול לא נגעתי בשווית הירוקה ולא... כן, כן. טוב, תודה לך. אין עליו, תודה. אוקיי, טוב, מירב, אנשים המשיכו לקנות שווי.